אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, החנוכיה דולקת, ובחדר בלי שעון מסתובב הסביבון. מסתובב ומסתובב, אך לפתע הוא יושב ואומר, בבקשה, תנו לי לאכול. לא דגים, לא מרק, לא קציצה, אלא לביבך אמר מתוקה. לכבוד מה יודעים אתם, לכבוד מה יודעים אתם. אוקיי. די, די. בואי גם לתת אותו. זה וואו, זה מה שהזמנתי. אז אנחנו עומד ניתן לה גם. עכשיו אתם סבתא נשיקה? מלאה צ'וקולד, הנה, מלאה. סבתא נשיקה. עכשיו. Fun and smiles, sweet moments, big likes, and very nice. Now, this is only for Gillian. Nobody else uses these towels. Only for Gillian. Thanks very much. לא לדעת לי שום דבר גם אין. יובל לרוצה עוגה. יובל לרוצה עוגה. בואי צ'וצ'יק. מה העוגה שלך? גדול, גדול, גדול. מי עוד רוצה עוגה ולא קיבל? אני. סבא. אומרים שאני קיבל. אני לא קיבל. שתלכי בדרך הבריאות ולא בדרך החולי. כיף לי להיות איתך. מייל, happy birthday to you. Thank you, my darling, very much. That's very nice for my deepest forever. איפה שמית מולה? היא מזל טוב. תלכי בדרך הבריאות ולא בדרך החולות. אני אוהב אותך, נועם. יודעים מה נועם עושה לו? יובל, את יודעת מה נועם עשה לו פעם ראשונה? הוא כתב את השם שלו. איך את יודעת? הוא סיפר? בעיה של נועם, הוא רוצה את כל הכל. הוא כתב את השם שלו. כן, אני יודעת. סיפרת, נועם! שאתה תחכי? זה בדיוק השם של נועם, הפעם הראשון שהוא כתב את זה. כן, יפה. נמואל. זה לא נעלם. זה משחק ה...